היה הקדמה מעולה, תהליך נכון, ורד והרב לוינגר ועכשיו. אני רוצה להתחיל בטקסט מספר מלכים, שפגשתי אותו באיזשהו הקשר, עם ניתוח מאוד מאוד יפה של, של הרב נין מנוסי. אני אפתח את הטקסט. תגידים, רואים את הטקסט? לא את הטקסט, שנייה, אני את המצגת שלי. כדאי להגדיל את זה, לעשות הפעלה של המצגת. כן, עוד רגע, אנחנו נגדיל אותה. אוקיי. אז אנחנו נתחיל עם הטקסט של ספר מלכים, אני לא מביאה לכאן, לא הבאתי את הפרשנות של ניל מנוסי, אבל אני מזכירה אותו ואני ממליצה לקרוא את זה לפני חנוכה, למאמר שלו קוראים להעיר את הבית, ואני מזכירה אותו כי ניל מנוסי מתייחס לטקסט הזה, של מעשה אלישע ואשת הנביא, מתייחס אליו בהיבט חינוכי, הוא מאיר לנו כל מיני אנקדוטות חינוכיות דרך הטקסט. ואני רוצה רק שנקרא את הטקסט, אנחנו לא נתייחס למאמר, אבל כן מתיישב על הרעיון הזה ועל הדרך הזו של ההתייחסות לטקסט, ונשים לב למילים המודגשות. ואישה אחת מנשי בני הנביאים צעקה אל אלישע לאמור, עבדך אישי מת, ואתה ידעת כי עבדך היה יראה את השם, ואנושה בא לקחת את שני ילדיי לו, לעבדים. ויאמר אליה אלישע, מה אעשה לך? תגידי לי מה יש לך בבית. ותאמר, אין לשפחתך כל בבית, כי אם אסוך שמן. ויאמר, לכי שאלי לך כלים מן החוץ. מאת כל שכנייך כלים ריקים אל תמיתי. ובאת וסגרת דלת בעדך ובעד בנייך. ויצקת על כל הכלים האלה, והמלא תשיאי. ותלך מאיתו, ותסגור הדלת בעדה ובעד בניה, הם מגישים אליה, והיא מוצקת. ויהי כמלות הכלים, ותאמר אל בנה, הגישה אליי עוד כלי, ויאמר אליה, אין עוד כלי, ויעמוד השמן, ותבוא, ותגד לאיש האלוהים, ויאמר, לכי, מכרי את השמן, את השמן, ושלמי את נשייך, ואת ובנייך תחי בנותר. זה הטקסט. והטקסט הזה מוביל אותי ליצירה הזו. היצירה הזו, שנותנת פרשנות לטקסט הזה, מתייחסת באופן דומה להיבט האימאי שיש בטקסט הזה. והיא מדגישה, אם נשים לב לפרטים, אם הייתי יכולה עכשיו לנהל איתכם דיון בשיח, אז הייתי שואלת מה אתם, איזה דגשים אתם מוצאים ביצירה, אבל אני לא אשאל גם כזמן קצר וגם כזה לא הפורמט המתאים. אבל תשימו לב שהאישה הזו היא בעצם הדמות מהסיפור, אבל בסיפור הזה יש עוד דמויות, והדמויות הם הילדים והנביא, אבל הציירת חני כהן זאדה בחרה להניח את הדמות שלהם במרכז, והיא בחרה את הדמות שלהם במרכז בגלל המקום שלהם במרכז, המקום החינוכי שלהם, וזה גם מה שמדגיש ניל מנוסי במאמר שלו. לך, מה יש לך? מה אעשה לך? אצלך יש את כל הכוח הזה. אצלך יש את את האורות. אם כבר אנחנו חוזרים רגע, מתקרבים או נוגעים במושג הזה של אורות וכלים, אז אצלך, האור נמצא אצלך, ומה שאת צריכה זה להביא כלים. והכלים פה הם כלים, אם נשים לב בציור של חני כהן זאדה, הכלים הם כלים שונים, מאוד שונים אחד מהשני, ואחרים, כאלה שהיו, שימשו למשהו אחר, גדולים מאוד, קטנים מאוד, אבל הדמות הזאת של האם היא מרוכזת בתוך הפעולה הזו של היציקה, של מזיגת השמן, ואם ניקח את השמן כמטאפורה לאור, לכוח, לרוח, אז זה קצת הזוי, המראה הזה, שהיא יוצקת מתוך איזשהו כלי מאוד מאוד קטן לכלי כזה גדול, משהו קצת סוריאליסטי, אבל בכל זאת יש משהו
בהופעה שלה, באופן שהיא יושבת ומרוכזת במעשה, מלא אמונה, וליצירה הזאת קוראים אמונה, והיא מלאת אמונה ומלאת שלווה, שהפעולה הזאת הולכת, שהפעולה הזאת תצליח, והיא מרוכזת בה וממוקדת בה ונוכחת מאוד בפעולה, והיא יוצקת אל כלים שונים, והכלים השונים האלה מייצגים אולי את היכולת ההכלה השונה של הילדים השונים, אולי את ה, אם זה, אם נלך לכיוון ההוראה, אז אולי זה, את יכולת החינוך והנגיעה בתלמידים השונים. וזאת, מהתמונה הזו, הראשונה, היצירה הראשונה הזו, נעבור ליצירה הבאה, לעוד יצירות שעוסקות ב, שהמוטיבים שלהם זה כלים ואורות, ונתבונן בהם, נכיר אותם, ונראה איזה מפגש האומן יוצר או בינו לבין הכלי לבין הדימוי ובינו לבין האור או הכלי. היצירה הזו נקראת דופק מים של שלומית עציון, וכרגע הפעלתי איזשהו סרטון, זה מתקדם לאט לאט, ואני אדבר על היצירה תוך כדי זה שהסרטון מתקדם, תשימו לב לשינויים. היצירה הזו בעצם מורכבת, אתם רואים רק חלק ממנה, היא מורכבת משתי צלחות, שני כלים, כלי קיבול, כלי עליון וכלי תחתון. הכלי העליון זה הכלי שאתם רואים עכשיו, והכלי התחתון נמצא למטה, תכף נראה אותו בשקופית הבאה. הכלי העליון, אתם כבר שמים לב לתנועה, מקבל טיפות של מים לתוכו, ולתוך הזה הוא מכיל מים, והמים עדיין מטפטפים מלמעלה, ומשהו קורה תוך כדי טפטוף, בדיוק. משהו קורה, הקטם זהב הזה מתפשט, ולאט לאט מתפזר על כל המעגל, וממלא אותו. ואנחנו כמובן לא נראה את כל המופע הזה, אנחנו רק נעבור לשקופית הבאה, ושם נראה איך נראה את היצירה כולה. שימו לב טוב למה שרואים עכשיו, כי תכף אני אתברר לכם שמה שאתם רואים זה לא בדיוק זה, ונעבור לשקופית הבאה, כך זה נראה, כך נראית היצירה השלמה. היצירה השלמה, מה שראינו זה הצלחת העליונה, ועכשיו תשימו לב לפעולה שקורית, רגע, ועכשיו תשימו לב מה שקורה גם למטה, הנה, ואותם מים, או לא, המים שמטפטפים למעלה, מטפטפים גם למטה. אוקיי, אז היצירה הזאת נקרא דופק מים, והיא, עד שלא נסביר אותה, לא נבין אותה, זאת יצירה מופשטת של שלומית עציון, שבה היא מנסה לדמות את מעשה היצירה למצווה. ומה שראינו בשקופית הקודמת, ואני אחזור לשם, החלק הזה, המופע הזה של המים בעצם, מה שראיתם הוא מופע, הוא חזיון, הוא לא אמיתי. לא באמת מטפטפים פה מים. אתם לא רואים כאן מים, מה שאתם רואים זה אשליה של מים, כי זה בעצם הקרנה של טפטוף מים על הצלחת. זה נראה לגמרי אמיתי, אבל זה בעצם רק הקרנה. זה וידאו, זה הקרנת וידאו, שעושה רושם לגמרי, לגמרי מוחשי, והטפטוף התחתון, שזה בעצם בצלחת התחתונה הזו, הטפטוף הזה, המים האלו הם מים מוחשיים לגמרי. ומה היה העניין של היוצרת לייצר אשליה של טפטוף מים ובמקביל לטפטוף מים מוחשי? כל זה קשור לרצון שלה או לניסיון שלה, של היוצרת, למצוא את הדרך להחזיק איזשהו, להחזיק חוויה רוחנית, הוויה רוחנית, ולהביע אותה בחומר, להוריד את האור מלמעלה ולמצוא לו כלי בחומר, לייצג אותו ביצירה. והיוצרת בעצמה אומרת וכותבת שהמעשה הזה של האומן, שהניסיון הזה להוריד משהו גדול כמעט ובלתי נתפס לתוך איזשהו חומר מוחשי ופיזי, זה דומה מאוד למצווה, כי בעצם מה אנחנו עושים במצווה? אנחנו
מנסים להביא את את הרוח הגדולה אל החומר פה לארץ, נטילת ידיים, זה פעולה פיזית לחלוטין, אבל היא בעצם הזאת שמתווכת בין יוצרת את התיווך בין העולם הרוח, החוויה הרוחנית, המקום הדבר הזה הבלתי נתפס מעלינו אל המעשה, אל החומר, אל המזון שאנחנו אוכלים מיד אחרי הנטילה, או כל פעולה שאנחנו, פיזית שאנחנו עושים אחרי הנטילה, מקבלת את הממד הרוחני הזה בזכות נטילת ידיים, בזכות המעשה. אז מעשה נטילת ידיים מקביל במידה כזו או אחרת למעשה האומנות, ובכל אופן לניסיון הזה של מעשה האומנות, להוריד מהרוח, מהגודל, אל המקום הזה שנתפס אצלנו. ואולי גם חינוך. גם חינוך, אנחנו מנסים להוריד משהו גדול אל תוך כלים חומריים פיזיים ומוחשיים. נעבור ליצירה הבאה, יצירה נוספת שמתארת כלים. הציורים האלה הם ציורי טבע דומם של הצייר מאיר אפלפלד, שאם נתבונן בהם, אז הייצוג של הכלים הוא ממש ממש דל, הוא ממש מועט, אין פה שום פירוט של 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 אין פרטים של הכלי, אין כמעט תחושה של כלי, יש צורה של כלי, יש נוכחות של כלי, אבל משהו בכלי הזה הופך להיות אוורירי, קצת אחר מכלי, אפילו יותר מזה, הכלים פה מאבדים את הסטטיות שלהם, הם הופכים להיות קצת יותר משהו חי, מתנועע, ומה יוצר בעצם, מה הכוח של הציור שמצליח ליצור בכלים האלה, איזושהי תנועה, איזשהו בית כזה של הוד, שבעצם מוציא אותם מהקשרם הסתמי, כלים שאנחנו מניחים במטבח, אף פעם לא היינו מסתכלים עליהם בכזה עוד ועדה כמו שמונחים פה בציור. מאיר אפלפלד יוצר סצנה מאוד מסוימת ומחושבת, הוא מניח את הכלים באיזושהי אלומה של אור ממוקדת, ומסביב לה הוא משאיר חושך. הוא משאיר חושך בלי לפחד מהחושך, בלי להרגיש שזה מאיים או מפריע או מפחיד. החושך קיים, ובזכות החושך אנחנו רואים את מופע האור הזה של הכלים, ובזכות החושך מסביב אנחנו מצליחים להתמקד באור העצום הזה שהכלים יוצרים, כאילו הם גוף של תאורה בפני עצמה. והחושך זה בעצם היכולת, אם נקביל את זה לחינוך, היכולת להיות במציאות של ספק, היכולת להיות במציאות של היעדר, של העלם, של תסכול, וזה מאפשר הרבה פעמים לחפש ובחיפוש למצוא ולהתמקד בדיוק בנקודה של האור, במקום שבו יש איזשהו מופע מדויק של אור, וזה יוצר גם את האור המיוחד הזה, אבל גם איזושהי תנועה, משהו שלעולם יהיה סטטי, פתאום נראה בתנועה, פתאום נראה בסוג של חיות, שנוצרת בהשפעה של האור. אנחנו ממשיכים. ורמיר, את האומן הזה בטח הרבה מכם מכירים. ורמיר, אומן הולנדי, שהמון המון מהציורים שלו זה ציורים של מופע של אור דרך חלון. וכאן יש שניים מהציורים שלו, אחד הציורים מוזג את החלב, אני מניחה שהרבה מכם מכירים. האור מגיע דרך חלון ונופל ברוך ובנעימות על הדמויות שבפנים ועל החפצים שמסביבם ושלידם. מוזג את החלב, זו
דמות נשית פשוטה, יקרה אולי, בפעולה יומיומית של מזיגת חלב לתוך כלי ומסביבם חפצי מטבח ואחרים, והאור שנופל עליה מאיר, נופל בדיוק עליה, באזור שהוא צריך ליפול. וכל דבר גם בציור האחר, האור שחודר דרך החלון נופל בדיוק על הדמות ועל השולחן, ויש משהו רך ונעים ומוכל באור הזה. בחוץ יש אור גדול, בחוץ יש אור מקיף, שיש ממנו הרבה, אבל האור שנכנס לתוך החדר הוא מסונן, הוא לא נכנס כולו, רק בחלקו, והוא מאפשר את היכולת להתבונן ולהרגיש את הרוח ואת הנעימות הזו. גם בחינוך, אנחנו הרבה פעמים צריכים להציב שם איזשהו מסנן, איזשהו חלון, שמאפשר לאור לעבור דרך באופן מבוקר, באופן מוגבל, באופן מוכל, כך שהוא יאפשר, שהוא יאפשר להיות מונח על מי שהוא צריך להיות מונח באופן רך ומוכל. ולכל האור הזה יש מקום, אולי בזמן אחר, אולי במקום אחר, האור הזה נמצא שם, הוא מקיף והוא נמצא, אבל הנוכחות שלו כולו נשמרת לזמנים שאפשר להכיל אותם. נעבור ליצירה הבאה, רמברנט. רמברנט, גם צייר מוכר אני מניחה, מאיר את הדמויות שלו באור כמעט מיסטי. כשאנחנו מתבוננים בציורים שלו, ירמיהו מבכה את ירושלים ו... הדיוקן העצמי שלו, שבעצם זה אחד הדיוקנאות העצמיים שלו, הוא צייר את עצמו המון המון פעמים, וזה הדיוקן בגיל המבוגר יותר. כשאנחנו מתבוננים ביצירות האלה, אז האור שמופיע מתוך התמונה, נראה כאילו לא מגיע משום מקור חיצוני. לא, אנחנו לא מזהים שום מקור חיצוני שהאור יוצא ממנו הפוך. האור נראה מופיע מתוך הדמות עצמה. אפילו האזור של ירמיהו שמבקה את ירושלים, האזור סביבו כל כך מואר שזה לגמרי משכנע שהאור מופיע משם. כך גם מתוך המצח של הדיוקן העצמי שלו. ויש משהו באור הזה שממקד אותו, זה שמזכיר קצת תאורה של פרוז'קטור על במה, תאורה ממוקדת כזו שמאירה את הדמות האחת בתוך במה חשוכה, ונותנת את הפוקוס עליה, וחושפת את כל כמעט פנימיותה. וכך זה נראה גם כאן, האור הזה שממוקד בדמות האחת הזאת, ומשווה עליה עילה כזאת של... עילה מיסטית כמעט רוחנית, אבל במקביל גם חושף משהו מאוד מאוד אנושי בדמות. מראה אותה בחושתה, בזקנותה, באמיתות שלה. פשוט מציג אותה כמו שהיא באמת. וגם ברגעים החלשים שלה. וזה בהקשר של החינוך, מזכיר את האפשרות או את הדרך, שבה אנחנו מתבוננים וממקדים את המבט אל הפנים של המתחנך שלנו ושל הילד שלנו, של התלמיד, ומתבוננים באמפתיה ובחמלה, ונותנים מקום לאישי ולאנושי, ומזהים שם את האמת הספציפית והייחודית לו שם, שם יכולה להיות פעולה, שם יכול לקרות משהו, המפגש הזה שמאיר את המקומות הכי אמיתיים, שם יכול לקרות משהו, ומה שיכול לקרות זה בעצם איזושהי הערה פנימית, שיכולה לבוא לידי ביטוי בדמות המוארת. אנחנו מתבוננים באור מיוחד בדמות, בילד, בתלמיד, והדמות נראית מאירה את עצמה פתאום. נעבור מפה ליצירה הבאה של מונה. או,
רגע, לפני מונה. רמברנט, בהקשר הזה, רמברנט מאוד מאוד עשה רושם על הרב קוק, ואם כבר הרב לוינגר דיבר על הרב קוק, ועל היחס שלו לחיי חולין, ובכלל לאומנות, אז זה לדברים שהוא אמר. כשגרתי בלונדון, הייתי מבקר בגלריה הלאומית. לדעתי רמברנט היה צדיק. התמונות של רמברנט הזכירו לי את מאמר חז"ל על בריאת האור. מדי פעם בפעם ישנם אנשים גדולים שהשם מברך אותם בריאת האור הגנוז. אני סבור שאחד מהם היה רמברנט, והאור שבתמונות שלו הוא האור שברא השם בימי בראשית. אז אם הרב קוק אומר, מי אנחנו שנתנגד לזה? טוב, מונה. מונה אימפרסיוניזם. קצת רקע על האימפרסיוניסטים. האימפרסיוניסטים ציירו אור. האימפרסיוניסטים בעקבות מחקרים על אור וצבע, בעצם ניסו למצוא את המופע של האור בטבע, את ההשפעה של האור על הטבע, איך כל מופע של אור יוצר צבעוניות אחרת, עולם צבעוני אחר. בעצם הצבע, הצבעים שמסביבנו הם, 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 הם האור בעצמו, והגילוי של הצבע הם גילוי של האור בעצמו, והם ציירו בטבע מהר, ניסו לתפוס את האור, לתפוס את ההופעה של האור, את ההשפעה של האור, ומונה במיוחד, הייתה לו מין סוג של אובססיה, לא בדיוק אובססיה, אבל רק להגדרה, למצוא את המופעים של האור בזמנים שונים שלו, ביום, בלילה, בחורף, בקיץ, והנה כאן מופע של אור בזמנים שונים, לאורך השנה ולאורך היום. הנה זה פה, כאן שוב, בזמנים שונים, קיץ, חורף, בין הארבעים ובוקר, בכל פעם האור מופיע אחרת על האובייקט, בכל פעם הצבע שהטבע נצבע בו מספר סיפור על האור שמגיע, ומגלה לנו משהו אחר על האור שמוקרן עליו. ולצבע יש, בצבעים, בציורים של מונה, הצבעים הם הצבעוניות מנוגדת ועזה ומגוונת ומלאה וחיה, ולכל רגע יש צבע אחר, כי בעוד רגע האור ישתנה והצבע בטבע ישתנה, והצבעוניות המיוחדת הזאת, המגוונת הזו והמשתנה הזו והנתונה לכל רגע, מזכירה קצת את יכולת את הצבעוניות של את ההשפעה שלנו, על התלמידים שלנו, ואת האופן שבו התלמידים, ילדים מתחנכים, מקרינים את הצבעוניות באופן שבו הם מקבלים את האור מאיתנו, וכל אור שלנו, או שאנחנו מקבלים מהם, זה יכול להיות הדדי, מייצר צבע אחר, והצבע הוא בעצם הייצוג של האור. נמשיך ליצירה הבאה. אפרים משה ליליאן, צייר ככה באזור תחילת המאה ה-20, המאה ה-19, מצייר את הגעגועים לציון של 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 יהודי הגולה, וביחס ומראה את האור של ציון ביחס ליהדות הגולה. האור בציון מרוחק, הוא נמצא שם, והגלות נמצאת כאן, ויש מרחק ויש הפרדה. האור של אפרים ושל ליליאן הוא אור ייצוגי, הוא אור שמסמל כיוון, הוא מסמל דרך, הוא מסמל, אבל הוא לא אור שנמצא ממש בתוך כל פרט ופרט בתמונה, הוא פשוט שם, הוא הכיוון, הוא היעד. זה כמו סוג של חץ שאליו אנחנו מכוונים יעד, שצריך את זה מדי פעם במעשה חינוכי. טרנר, אומן אנגלי ששייך לזרם הרומנטי, מה שאומר שבעצם האומנים באותה תקופה, טרנר ביניהם, מנסים לייצג ולהביא לידי ביטוי את החוויה האנושית שיש לאדם, שהיא סוג של קטנות וכלומיות מול טבע ואלוקות אינסופיים.
והאדם אצל טרנר, בעצם הכלי, מי שמחזיק את הכלי, מי שאמור לקלוט את האור, הוא כמעט כלום בתוך הדבר הגדול הזה, בתוך העוצמות הגדולות של הטבע, והאור הגדול, והאור הזה שלא מוצא את האדם ככלי, משתלט על המרחב כולו ועל התמונה כולה וממוסס אותה ומפרק אותה ומייצר משהו שהוא התפרצות של אור וכמעט ואין כלי שיכיל אותה. בתמונה הימנית, זו תמונה שמספרת סיפור באמת של חולשתו של האדם, ספינת העבדים משליחה גופות של מי שלא שרד בדרך, והסיפור גם מייצג את החולשה של האדם, את החולשה של הכלי, את חוסר היכולת להחזיק גודל ועוצמה. ולעומת הקטנות הזאת והשפלות הזו של האדם, יש את האור הגדול הזה שמקיף ועוטף ומשתלט, ויש רגעים כאלה, וכשהם מעטים אז הם רגעים טובים ונעימים ומקיפים, והם סוג של חוויה גדולה, אבל כשהם מוזמים, אז הם משתלטים. אני אמשיך קדימה, כי נשאר לנו מעט מאוד זמן. ואם כבר אור גדול, אז ראובן רובין, כשהגיע לארץ מאירופה, אז האור של ארץ ישראל כל כך הימם אותו, שהוא כמעט ולא ראה צל. את הבתים של תל אביב הוא מצייר, באור הגדול של תל אביב כמעט ללא צל. אין צל, אין חושך באור הגדול של ישראל, של תל אביב כשמגיעים לארץ מאירופה. ובשנים המאוחרות יותר הוא מצייר את ירושלים באור גדול כזה וכמעט ללא אזורי צל. הציורים האלה של רובין מזכירים לי את שבת, את הזמנים המיוחדים האלה שבהם אנחנו מתרוממים מעל המציאות, מעל החושך ואור הזה, ורואים רק אור, או זמנים כאלה שהחוויה היא מאוד מרוממת, שאנחנו קצת מתעלמים מהצללים ומהצל במציאות, וחווים רק את האור. ג'יימס טורל, אומן מעניין, אבל אנחנו לא נתעכב על הרבה, כי הוא הזמן קצר, ויש הרבה מה להגיד עליו, אבל מה שאתם רואים פה, שנראה כמו קוביית אור, זה בעצם אשליה. זאת לא קוביית אור, זה צורה של אור, ג'יימס טורל כאילו קולה את האור לתוך מסגרת, ומייצר אשליה שאנחנו רואים פה משהו פיזי מוחשי, בעצם כמו שלומית הציון בתחילת המצגת, גם הוא מנסה לקחת איזושהי חוויה רוחנית גדולה, ולהפוך אותה למוחשית, לפיזית. ורגע האשליה הזה הוא קסם, הוא קסם, קסם של בעל העיניים, לצופה, קסם ליוצר, ובהקבלה, גם אם אנחנו מצליחים לקחת איזושהי חוויה רוחנית, הוויה רוחנית, ולהפוך אותה למשהו מוחשי, נקלט, יצרנו קסם. ואני עוברת לעוד יצירה של ג'יימס טורל, זאת אותה יצירה, ואת היצירה הזאת הם מכירים, זה לא כזה מורכב לעשות את הקסם הזה, לפעמים רק להציב מסגרת סביב השמיים, ופתאום הם הופכים להיות תמונה מרהיבה ולא, ונתפסת. והצייר האחרון שלנו זה לאוניד, מלכלב, יצייר ישראלי, עולה מברית המועצות, ואני אקרא את הדברים שהוא אמר, ובזה אנחנו נסיים. כשהקדוש ברוך הוא הצפין את האור הגנוז, הוא הותיר מעט ממנו בירושלים. לפעמים בשעות מסוימות של חסד, האור הזה מרצד בין הסמטאות, ואם אתה מספיק מזוכח, אתה יכול לראות אותו לשנייה. אני עוקב אחרי האור הזה כבר שנים, בשעות הנדירות שהוא מתגלה, אני ממהר להעתיק אותו אל הבד, לפני שהוא נעלם שוב. אז אור זה, זה, זה משהו חמקמק, והחיפוש אחרי האור זה בעצם הפעולה שאנחנו עושים כל החיים שלנו, להצליח לחפש ולהצליח למצוא ולהחזיק משהו מהאור הזה, משהו מהגודל הזה, ולנסות לתפוס אותו, אם זה על הבד, אם זה בחוויה של החיים שלנו, ואם זה במעשה החינוך וגידול הילדים. ובסוף, אם הרב הדין שטיינזלס מחזק לנו את השאלה הגדולה הזאת, איך מציירים אור אלוקי? באילו צבעים משתמשים כדי להביאו אל הבד? מה ההבדל בינו לבין אור המצוי בחדר מגורים? איזה מין אור הוא זה
שאינו אור השמש ואינו אור הירח, האם הוא אור הנפרד מן החושך, או שמה נאבק בו תמידית. עכשיו קחו את המילה אור, ותנסו להלביש אותה על המילה, תחשובו על האור במובן של, של, של דרך, של חוויה אלוקית, של כל מה שאנחנו מנסים להגשים פה ולהוריד אל הארץ, אל התלמידים שלנו, אל הילדים שלנו. זהו, אז זה סיימנו. תודה רבה על הדברים המעניינים שטלי שיתפת אותנו, על האור וההתבוננות בכיוונים שונים של אור, תוך כדי כל הציורים והיצירות האלה על אור. חשבתי כל הזמן על האור של, של נרות חנוכה, ואיזה אומנות יש שם, כאילו איך אנחנו תופסים, ואיפה זה מאיר. אז זה באמת, אני חושב, נקודה, אני לפחות לוקח מפה התבוננות את הדברים הבאים, ובאמת, אם חיברת להרצאה הקודמת, עם שטיסל שם בהתחלה, והמוזיאונים, אז את גם ממש נתת לנו כלים, איך ללכת למוזיאון בפעם הבאה, ועל מה להתבונן, ואיפה זה יכול, אני חושב, להביא גם לאיזושהי התבוננות פנימית. תודה רבה.